האם חבר הכנסת שמחה רוטמן יודע לבשל? תלוי מה. תלוי מה. אז א', יש לי עדים פה נאמנים שיכולים להעיד. לפי כמות הטייקאווי שיש לו בלשכה, סושי בעיקר, הוא לא יודע לבשל. בלשכה אני לא מבשל, אבל זה קצין הכנסת לא מרשה לי להכניס קיריים. אבל כן, אני, האמת היא שבעיקר דברים מורכבים, כמו חמים. אבל בישולים שלכם בני תמותה לא, אבל חמין כן. פעם כשהיה לי קצת יותר זמן הייתי מבשל יותר. נו, מה הסוד לחמין? אבל מה הסוד לחמין? מה הסוד לחמין? אתה יודע, כל פעם שבקשים אני את המתכון שלי לחמין, שאגב זכה... מה מתכון? מה הסוד? זכה מקום שלישי. אורי אורבך אז היה השופט ועירית לינור בתחרות החמין של אפרת. אבל... וגם קובי אריאלי לדעתי היה שם. לא אמרנו את המילה האחרונה. זכה מקום שלישי, לא אמרנו את המילה האחרונה. אבל אני תמיד כשמבקשים ממני את המתכון, אני מתחיל עם המשפט הראשון ואז מתייאשים ולא מקשיבים לסוף. הסוד הוא לקלף שווית שווית.